יום שישי בצהריים, דווקא בשעה טובה, עם פאות על חיים שזרקה בהן סבא. תחת משקפי השמש המתבוננות בכן, הוא תמיד יושב בפרישמן בפינה לשיפוטכן. מנרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד, ותמיד לסוף שבוע יש לו הפתעות. על פניו הסך עבור לה ואמור לה מה שלומכם, הוא יושב לו בפינה שלו לשיפוטכן. שלומך הבוקר אסתי, איך שהחיים עוברים, את אצלי היום יורדת למקום מספר 20. זה אולי עצוב לשמוע, אבל אסתי זה קורה, יש לי נטייה לנוע במקום ה-19. הנרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד, ותמיד לסוף שבוע יש לו הפתעות. על פניו בסך עבור לה ומור לה מה שלומכם, הוא יושב לו בפינה שלו לשיפוכם. מי זה במקום יודלת? איזה מחזה היום? סוזי ירוקת העין מתייפחת כל היום. למה שפגעה בגבי? זאת עם המחשוף בגב, היא אמרה לסוזי זוזי למקום מספר תדבב. מר נרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד, ותמיד לסוף שבוע יש לו הפתעות. על פניו הסך עבור לה ואמור לה מה שלומכם, הוא יושב לו בפינה שלו לשיפוטכם. קטי במקום יוד ג', מונה במקום יוד ב', לילי ג'ודי אביגיל הם בזיין ח' ות'. כל החתיכות בשטח לפניו מתנדנדות, כשהוא יושב בשמש וסופר את הנקודות. עוד מעט 5:30, הוא עוד לא מצא בזוג, יש יפהפיות כמו חול אך הוא הרוג מן הדרוג. וכשהשבת נכנסת ויוצא כוכב אחד, מר נרקיס לוקח טקסי והולך לישון לבד. מר נרקיס רווק ידוע ומבוקש בעיר מאוד, ותמיד לסוף שבוע יש לו הפתעות. על פניו בסך עבור לה ואמור לה מה שלומכם, הוא יושב לו